אני מזכיר שהסרטון הזה הוא חלק מסדרה קצרה של סרטונים שמסבירה למה מדינת ישראל חייבת הנהגה חדשה היום, ולמה הטיעון השגוי והמסוכן שלא מחליפים ראש ממשלה בזמן מלחמה הוא פשוט לא נכון. בכל סרטון נעבור על סיבה אחת, והפעם אני רוצה לדבר איתכם דווקא על האשמה של נתניהו בהפקרה המטורפת של תושבי העוטף והדרום והצפון והחקלאים והעסקים הקטנים וענף הבנייה מ-7 באוקטובר עד היום. אני חושב שאין אזרח בישראל שלא הבין בשלושת השבועות האחרונים שהמגזר הממשלתי במדינת ישראל הוא בלוף אחד גדול. רשות חירום לאומי שלא מתפקדת, משרדים ממשלתיים בלי יכולת בסיסית, אפס היערכות לחירום, אפס גמישות וזריזות מצד משרדי הממשלה, אבל מה שחשוב, שכל אחד יבין שהדבר הזה לא קורה מעצמו. זה לא שהאסון הזה הוא פשוט גדול מדי, ולכן אין ברירה וזו גזירת גורל. ממש לא, הקריסה הזו היא תולדה של 15 שנים, שבהם נתניהו והממשלות שלו בצורה שיטתית ומובנית משמידים את המגזר הציבורי. הוא זה שהוריד שנה אחרי שנה, כנסת אחרי כנסת, הרמה של נבחרי הציבור, עד שהגענו מאנשים כמו דן מרידור ובני בגין, לאנשים כמו טלי גוטליב וגלית דיסטל. הוא זה שזלזל ורמס את כבודם של משרתי הציבור עם תפיסת הפקידים, ככה הוא קרא להם, ויצר מציאות שבה במקום להתגאות על זה שאתה משרת ציבור, זה הפך להיות סוג של מילת גנאי להיות פקיד. הוא זה שבמשך שנים סגר משרדים ופתח משרדים וסגר משרדים ופתח משרדים, כאילו המדינה זה העסק הפרטי של אבא שלו. פה איזה מישהו שצריך לסדר לו איזה ג'וב, אין בעיה, נקים לו את המשרד לענייני מודיעין. שם צריך לסגור עוד איזושהי פינה, אין בעיה, נקים משרד מורשת וחרטה בפיתה. וככה הגענו ל-34 משרדים ממשלתיים שנסגרים ונפתחים כל תקופה. וככה זה שההסתכלות היא רק פוליטית ואינטרסנטית. ככה אנחנו מגיעים למצב שיש גופים סופר חשובים, כמו לדוגמה רחל, רשות החירום הממשלתית, שקיצצו לה את התקציב מ-206 מיליון שקל בשנה ל-81 מיליון שקל בשנה. או שיש מצד אחד שני שרים במשרד החינוך, לא אחד, גם שר החינוך יואב קיש, אבל גם השר חיים ביטון מש"ס, שהוא שר במשרד החינוך. אבל מצד שני, למשרד הפנים ומשרד הבריאות, שני משרדים גדולים, רק משה ארבל, כי זה מסתדר פוליטית. רק עכשיו, אחרי שהתחילה המלחמה, הבינו שמדינת ישראל מגיע לה שיהיה לה שר בריאות במשרה מלאה, אז את ארבל השאירו במשרד הפנים, ושמו את אוריאל בוסו במשרד הבריאות. ככה מגיעים למצב שכמעט כל המנכ"לים של המשרדים הממשלתיים הם לא אנשי מקצוע, הם עסקנים פוליטיים. אנשים שבעבר שלהם היו יועצים פוליטיים, או ראשי מטה של השר, או כל מיני תפקידים זוטרים. ברור שהם לא יודעים לטפל במשבר בסדר גודל כזה. הם לא אנשי ביצוע, הם לא משרתי ציבור במקצוע, הם משרתם של אדונים, של פוליטיקאים, ולכן הדברים נראים כמו שהם נראים. ומי אשם בזה? נתניהו. הוא אפשר במודע את העסקנות האינסופית הזו. הוא יצר את המשוואה המגעילה הזו שאומרת, אתם תהיו חיילים שלי ותלכו איתי למרות התיקים ולמרות ההתנהלות ולמרות הפילוג שאני עושה בעם, בתמורה אני אהפוך את המדינה לעסק הפרטי של אבא שלכם וידאג לכם לג'ובים ולקומבינות. אני יודע שזה מגעיל ואני בטוח שחלקכם רוצים להקיא עכשיו, אבל זו האמת. כל מפונה שלא קיבל מענה, כל משפחה שחטופים שאף אחד לא יתקשר אליה, כל אדם שלא מקבל פיצוי בזמן או שנדהם, איך זה שחסר ציוד לחיילים, או איך זה שבתי הספר בקושי מתפקדים כבר למעלה מ3 שבועות, צריך להבין שזה לא באג, זה פיצ'ר. זו תולדה של שלטון עסקנים רקובים מזה כמעט 15 שנה. שלטון שנבנה וסגסג בגלל נתניהו ובגלל העדפה שלו את שיקוליו המפלגתיים, האישיים והמשפטיים על פני טובת המדינה. בפרק הבא נדבר על ניגוד העניינים החמור של נתניהו וההתנהלות שלו מאז 7 באוקטובר ועד היום.